הערב בחדשות, החזרה לגוש קטיף. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אחרי למעלה מעשור של אבל מגיע הרגע. We have before us a rare opportunity to bring security and stability and peace to this region. אנחנו אוהבים את ישראל, אנחנו מכבדים את ישראל, אומר הנשיא טראמפ. יש לנו הזדמנות נדירה לשלום, להשיג שלום וסגסוג. מעגלי השמחה והריקודים מתערבבים בדמעות. זו תפילה ראשונה שלי מאז. מאוד מאוד מתרגש, זה מדהים. כאילו, לא ישנים בלילה. מקווים שזה יהיה מרפא גם בצורה אישית לכל אחד, זוגית, משפחתית, יישובית ובכלל לעם ישראל. נהיה כאן עם בוני החממות ונהגי הדחפורים שבונים. זה התיקון שלי, את הבית הזה אני הרסתי, עכשיו אני בונה. ערביי עזה שהגעו לסעודיה מדברים לראשונה. אנחנו, וואלה, בוא טוב לנו, טוב, טוב לנו, אנחנו... ועצרת שמאל מרגשת בתל אביב. זה הזמן לומר, אחיות ואחים שלנו, סליחה, טעינו. חוזרים לגוש קטיף, מיד, כל הפרטים, במהדורה המרכזית.